אז אני פה עם כל הילדים, אפילו לא לפה, וגם מיה איפשהו פה. מיה, איפה את? לא יודע, היא בטח נשכבה איפשהו. ואני עושה סדר פה בזרדים המגעילים שנוחתים מהעץ המעצבן, ומנסה לסדר פה, להוציא דברים, להכין דברים למסור במושב, כמו שאנחנו אוהבים לעשות. נכון נבר? נבר קיבל איזושהי פציעה מעל העין שלו. אני לא יודע אם הוא רב עם חתול אחר או משהו כזה, אבל משהו שרט אותו מעל העין, נפחה לו קצת. אז אני עוקב אחריו מקרוב לראות שזה לא מתפתח למשהו בעייתי, ובינתיים מנקה. נכון איזי? ברור שזה מה שאת רוצה שאני אעשה. ואתם יכולים לראות את הפינקים כולם פה למטה, ואם תסתכלו טוב, אז אתם גם יכולים לראות שקפיצ'ץ' וחיים הם מתמזמזים להם שם על המקל, למעט כשהם מרגישים שהם מקבלים ממני תשומת לב, ואז הם מפסיקים. אז אני נורא מנסה להתעלם מהם, כי יש לי איזושהי תקווה שאני אראה אותם מזדווגים, ואם אני אראה אותם מזדווגים אז אני לפחות אהיה שקט שהם באמת זכר ונקבה. היא מורידה את הראש בשבילו, ומדי פעם הוא מדרד לו אותו, אבל זה גם בקלות יכולה להיות התנהגות בין שני זכרים או שתי נקבות שסתם מטפחות אחת את השנייה. תראו את כל הפינקים, כולם למטה. איזה מדהים זה לראות את זה. יש לי חלום לשים שם מצלמה כדי שאפשר יהיה ממש לראות את זה מקרוב. ממשיכים להתמזמז שם בצד שמאל, אתם רואים אותם? אז זהו, אני אפסיק לקשקש לכם ואמשיך לסדר פה, ולאט לאט אני מקווה שאני אשתלט על הבלגן. אנחנו סיימנו בפרק הקודם עם שתי התרנגולות הלבנות שהמשיכו להן לבית חדש. הם כבר לא פה, בגלל זה אתם רואים גם שהמתחם הירוק פתוח. אז זהו, נשארתי עם תרנגולת לבנה אחת כמו שהיא הייתה נראית, כמו שהן היו נראות, ואני אשאיר אותה. אני אשאיר אותה איתנו. חמודה כזאת, האמת היא שבאיזשהו שלב ניגשתי והרמתי אותה וחשבתי לסגור אותה במתחם הירוק ולהגיד לבחור שהגיע שיקח פשוט את שלושתן. אבל אז אמרתי לעצמי לא, פשוט תשאיר אותה, שתישאר פה, היא כזאת חמודה. פשוט נתנה לי להרים אותה, ואולי זאת גם הבעיה שהם כאלה חסרות אונים. לא יודע, חסרות אונים, או אפשר לקרוא לזה ידידותיות, אולי אני סתם שופט אותן לא נכון ומפסס את העובדה שאולי הן פשוט לא כאלה מפחדות ממני, אבל אני לא משוכנע ב100% שזה המצב. אז חוץ מהן, יש לנו את רוד איילנד עם שלושת הרודיות המעורבבות שלה, שאבא שלהם הוא בכלל ברהמה, ויש לנו את הברהמת למון הגיזית שאחותה הלמון הגיזית השנייה גם נמכרה, ויש לנו את הלבנה שדיברתי עליה הרגע, ויש לנו את הברהמה השנייה, החומה הבהירה, שאם אני לא טועה קוראים לזה באף, שהיא גם גזעית, והיא כרגע מטפלת בארבעת האפרוחים שטופלו על ידי המשי. הם ממש מסתובבים איתה. המשי הלבנה השלישית שנותרה היא כנראה לא הייתה מחוברת אליהם, כנראה שנתתי את מי שכן הייתה מחוברת אליהם, כי היא מסתובבת עכשיו לבד, אבל זה בסדר, הם יחזרו ללול בלילה, שתיהן עם האפרוחים, הם ימשיכו להיות שם עד שאני אחליט מה אני עושה עם האפרוחים, ואז אני גם פשוט אקח אותן, כי הם רק 2 עכשיו, ואצרף אותן ללהקה הראשית, בתקווה שהם ישרדו את זה ושהם יקבלו אותם כמו שצריך. זה יפנה לי את הלול הקטן, שאותו אני מייעד לברווזים, ואז הברווזים יעברו אליו. יישאר כאן המתחם הקטן הזה שבניתי להם, שהוא לא באמת קטן עליהם, הוא בסדר, אבל בכלוב של 2 מטר יהיה להם יותר נוח. זה קצת יוצא מידי פונקציה את הלול שיש שם, אבל זה לא אומר, כי תרנגולות יוכלו עדיין להיכנס במהלך היום ולהטיל שם אם הם ירצו. זה לול מאוד סטרילי להטיל בו, כי אף אחד לא ישן בו בלילה, להבדיל ללול הראשי, שם זה פחות נוח לי. נכון איזי? אז זה ככה הסידור שאני מתכנן, וכמובן שאני מתכנן איזשהו פרויקט גדול שאני עדיין לא משתף אתכם בו, עד שאני אסדר טוב טוב על איך הוא הולך להתנהל. נכון דרוגו? איזה כלב יפה אני. בואו נמשיך. אני משתמש בחפץ מאולתר כדי לנקות את השאריות צואה שיש בתאי הטלה, פשוט לוודא שיש כמה שפחות לכלוך עליהם לפני שאני מכניס אותם לאחסון. אני מניח שזה יהיה במחסן. כל זה כחלק מהקיפולים שאנחנו עושים פה עכשיו לקראת הקיץ. כמובן שיש לי עוד הרבה עבודה גם פה, אני לא מתקדם מספיק מהר, אבל אני אצליח, אל תדאגו, בסופו של דבר זה יהיה נקי. וכמובן יש לי גם את העוזרים שלי שלא עושים עבודה בכלל ולא עוזרים בכלל, אבל זה עדיין נחמד שהם פה איתי. זהו, סיימתי. פשוט עברתי עם החמוצ'קי הזה על כל התאים, גם מבפנים גם מבחוץ. נשאר כל השאריות הלבנות האלה, אבל זה לא סוף העולם. בעיניי זה מספיק נקי. ועכשיו אני רק צריך למצוא איפה לאחסן את זה. אני גם מזכיר שיש לי את התאי הטלה אצל הגולדנים שלא הוצאנו עדיין, אז אני אצטרך לדאוג גם לזה.
בהקדם, כי הם פשוט עובדים בטירוף שם. מה שקורה שם זה מטורף, סתם. הם הפסיקו את העונה על דעת עצמם, אין להם שום כוונה לעבוד. הם בהחלפת נוצות, שזה גם סימן מאוד ברור שהם לא במקום של לעבוד כרגע. כשהם יסיימו להחליף נוצות, אז אפשר להתייחס לזה כסיטואציה שבה אפשר לגרום להם לעבוד, אבל זה כבר יהיה קיץ, אז אין סיכוי, אנחנו פשוט נחכה, ובסתיו גם הזבות וגם הגולדנים ייכנסו לעבודה מחדש. אז בגלל שלאחרונה יש תחושה שהחצר שלנו קמה לתחייה, ולא בגלל בעלי החיים שאנחנו שמנו שם, הייתה לי ממש הברקה קטנה עם עצמי, זה לא פעם ראשונה שאני עושה את זה האמת, וגם בערוץ הזה יש צילומים כאלה, אבל שמתי בלילה את המצלמת לייב שלנו מחוץ לחלון חדר העבודה, ככה שהיא תצלם כל הלילה את מה שקורה בחצר. כבר ראיתם, אם שמתם לב בצד ימין, יצור שחור קטן, והנה גם הוא מולנו עכשיו, מתהלך לו שם. אני לא ידעתי בהתחלה מה זה, התלבטתי כזה, והנה זה חוזר שוב פעם. כמובן שאני מלקט לכם פה, ממש חתכתי את החלקים המעניינים, ועכשיו הוא יסתכל על המצלמה, אתם יכולים לראות את העיניים שלו לבנות כאלה. הצלחתם להבין מה זה? תנו לי לעזור לכם, זה קיפוד. זה קיפוד חמוד, והם ממש חבורה אצלנו בחצר, כי תכף אתם תראו שרואים גם כמה מהם. לא רק אותו, הנה עוד אחד חולף. בהתחלה חשבתי שאולי זה חולדות, אבל לא, זה לא חולדה. רואים מאוד מאוד בבירור את העמידה שלו ואת הגב הגלגל של הקוצים. ופה ממש אפשר לראות שיש יותר מאחד. אוקיי, לפחות 2-3 רואים כאן, זה קצת מבלבל, קשה להגיד. חייב להגיד שהאיכות של המצלמה לא מספיק טובה. והנה הנבר המצוי, שזה בעל חיים מאוד מאוד מסוכן. תראו, זה חמוד הוא. וגם העיניים שלו ברקות לבן כזה, תכף הוא ממש מסתכל לתוך המצלמה, ואז העיניים שלו ממש נהיות בולטות ולבנות. בואו ניתן לו את הרגע שלו, פשוט מסתובב לו בחצר, ולדעתי די בבירור מתקיים בשלום עם הקיפודים. הם לא ממש מעניינים אחד את השני. בחלק מהצילומים פה ממש שרו אותם הולכים אחד על יד השני ולא היה אכפת להם. הנה המבט, איזה יצור מסוכן הוא. אז זה ממש ככה מעניין, כאילו לעבור על שעות של צילומים בחצר ולנסות להבחן ולראות דברים. מזכיר לכם שאם תחפשו פעם אתם תראו סרטון ששמתי וראו בו חזיר בר שעבר מול הבית, חולדה בוודאות שהייתה. זאת הייתה מצלמה אחרת, אני אפילו מנסה להיזכר, כן, זה הגו-פרו, זה המצלמה שאני בדרך כלל מצלם איתה. ואלה כבר שעות הבוקר, ממש אפשר לראות את השינוי בצבע של הצילום, ותכף המצלמה מחליפה למצלמת יום, הנה, וזהו. בסך הכל, כל מה שראיתי זה חתולים וקיפודים, קיוויתי ליותר, אבל אם יש לכם רעיונות לאיפה לשים את המצלמה בפעם הבאה, כתבו לי בתגובות ואני אחשוב על זה, אני מבטיח. האבא החמוד שלי מגדל טורי יהלומים, שזה יונים קטנות, למי שלא מכיר. יש לו גם שם קצת פינקים בתוך הכלוב שלו, והוא מגדל גם סלבים יפנים שאני נתתי לו פעם. גידל אותם יפהפיות, כולן נקבות שם, ומטילות לו ביצים לתפארת מדינת ישראל. הוא רואה בסרטונים שאני נותן קייל לציפורים אצלי, וקייל מאוד מאוד בריא להם. זה מוצר שכשאתה קונה אותו בסופר הוא עולה לא מעט, אבל אתם לא מאמינים כמה קל לגדל אותו. בעצם אתם כן מאמינים, אם אתם צופים בערוץ אז אתם יודעים שיש לי כמה צמחים כאלה, והוא אמר לי שהוא רוצה שיהיה לו גם, ואני אמרתי שאני אקפוץ למשתלה להביא לו, אבל אז חשבתי על זה שיש לי שיח אחד של קייל חמוד כזה, צמח אחד שאני לא משתמש בו, הוא שם והוא מיותר, וחבל עליו. אני משקה אותו והכל, אבל אם אני יכול להוציא אותו מהאדמה ולשים אותו בהציץ ולהביא אותו לאבא שלי, אז אבא שלי כבר ידאג לטפל בו משם. אז אני מצויד בשקית, ויש פה הציץ ממש מולי. אני אבדוק אם יש משהו קל יותר ממנו בשולחן שם, ואנחנו נלך לגינת ירק, נעשה איזשהו עדכון קטן על מה שקורה שם. נתתי לחבר'ה היפים האלה מזון ביצים מאוד עשיר, שאגב טחנת קייל כמובן, אם כבר דיברנו עליו. תסתכלו על חורכה, חורכה מחליף נוצות לדעתי בראש. וקיבלתי עצה מאוד חמה מאביחי, לשים להם כן ולתת להם לעבוד, כי הוא טוען שהעונה שלהם היא מינואר עד מאי, אבל אנחנו כבר לא במאי. ואני חושב שדווקא מתאים לי באיזשהו מקום לתת להם את הזמן הזה, שימשיכו לצמוח ולהתפתח ולהתרגל פה לטריטוריה. ובעונה הבאה נשים להם כן ונצפה לגדולות. נכון, תסתכלו על הגולדנים, הם נראים מרוטים ביותר, אבל זה טוב כי זה אומר שהם מחליפים את הניצוי שלהם כולם. בקרוב הם יהיו מאוד מאוד יפים. צריך להוציא להם את התאי הטלה כמובן, ולשים להם אוכל. תראו, הם חיסלו את כל הביצים כמעט, והשאירו קצת עלי קייל שהתייבשו. זה הזמן לשים להם תערובת טריה.
ואז להמשיך לגינה. זה לקפיצ'ץ' וחריימה, שגם הם אכלו היום מזון ביצים החמודים. אני לא רואה את הגולדנים יורדים למטה. אני לא חושב שיוצא לי בכלל לבוא ולמצוא אותם למטה. זה רק מחזק את הצורך שיהיה לי למטה סלבים. אבל עבדכם הנאמן, אם הזיכרון שלכם טוב לעניין הזה, אספתי ביצי סלב סיני מהמתחם של הגולדנים ושכחתי אותם בחוץ. כשהבנתי את זה כבר היה מאוחר מדי ואמרתי שאני כבר לא אכניס אותם למדגרה, אז אני שוב פעם מחכה שהם יעשו ביצים ואז אנחנו נתחיל סבב כמו שצריך. אז איתכם ועם הביצים, הסליחה שלי על בזבוז הזמן והמשאב. כי אני יכול לספר לכם של התרנגולות, הביצים של הסלב סיני היו מאוד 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 טעימות. הם דווקא היו מאוד מרוצות מהטעות שלי. חבר'ה, אתם צריכים אוכל גרעינים? בואו נוציא את זה מפה, אין סיבה שזה יישאר לכם. וואו, תראו, חיסלו את זה לגמרי, איזה מגניב. נחליף להם את התערובת הזו. הבנות פה מחכות שאני אזרוק להם משהו, אז בבקשה. נמלא להם קצת תערובת לקנרים. זהו, שיהיה לכם בתיאבון חורכה וקמילה. גם לכן, בנות יקרות. אז מים יש, מים יש, אוכל שמתי, אפשר להגיד לכם שלום, ולצאת עם האוכל של קפיצ'ץ' וחריימה החוצה. שלום לכם קפיצ'ץ' וחריימה. זהו. שמתי אוכל, ועכשיו אני אעשה סיבוב של מים לכולם. ואז סוף סוף נמשיך לגינת הירק, לארגן לאבא שלי את העציץ. רק רציתי להמחיש לכם לרגע מה שקורה אצל הברווזים. הזכרים התבגרו, גם הנקבות, והם עוסקים בפעילות לא לגיטימית בימים אלה, כולם ביחד. מה שכן עושה רושם שהם לא כל כך יודעים איך לעסוק בפעילות עדיין, לא ממש מצליח להם. אז אלה שני הצמחי קייל שאני משתמש בהם, ויש אחד נוסף. תראו את העגבניות, האמת היא שיש פה שניים, זה וזה. הנה זה יותר יציב.
מה אתם אומרים? נראה לי שהוא יהיה מבסוט.